עכשיו קצת נשבור את השגרה, יש לנו סטנדאפ ש... ברות השלם! היי חברים, ערב טוב! תראה נאצ'ו? אה? כל מי שלא יודע מהרית, מנדינו מה דרכה ווי? אני לא מבין כלום. תקשיבו, זאת העדה היחידה בשלושים שנה התפתחה. אני לא צוחק איתכם, אין דבר כזה בעולם הזה. אני גדלתי לבד, כל אחד מאיתנו אדון לעצמו, נכון? בחיי, העדה היחידה בעולם שהיא תוך 30 שנה מהכפר לעולם המערבי. רע, וואו, בלו, קצת מוזיקה חברים, איזה תותחים, יא אללה. אין דברים כאלה, אורייט. ברו בללו, ברו מרו, מרו תשאלת ושאלפנטה, יפנטה סלמון יעקב ליץ'. שבע דורות חברים. אינדנו, דנה נאצ'ו? ויינה, אני רואה הרבה אדיסה ואושנגר, אינדי, מנאמן. הכי מצחיק שהן מדברות באנגליזניה, כאילו, כמה זרגה, כמה זרייגה, נאטי יתמות, הרדה, יוקלש יודע. אינדנו, תדיע, תקשיבו, אתם רואים אותי? ישר באתי מהחתונה, של דודה שלי, בשביל קברת, הוויני נדפה, אי וויני. היי הולון דיבל על הבת אימות. צרף, צרף. תנסת לי אינדי תואלאצ'ו. אקזבר מסגן, בלי בעקאצ'ו. אננטה תאוקו איני אלאוקאצ'ו. יאטו תשאלדיש מתאכו לאצ'ו. יאטו תשאלדיש בלאצ'ו בלו. אני לא מג'לו מה לבלו. צרף, ארגורו, אהו. משטר אינדי עזמנו, באימא שלי. תקשיבו, זה כבוד ענק להופיע עם כל ה... מה אני אגיד לכם? KGC, פשוט אני לא... אני מתרגש. כל פעם אני רואה אותם בטלוויזיה, מנאמן, פתאום אני רואה את כל המפורסמים פה. יואנס הזנאו, רואה, אמא שלי, מה נשמע על קוץ? אווי, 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 היי חברים, הלכתי לגור עם אמא של אשתי, חמתי. אהרון דיאט ולא יתראי? ויינה, קצת מוזיקה! היי ויינה, הבת אימות, איזה די-ג'י, סוטאבי, ביי! תן לי עוד אחד רגע. הוא יודע להזיז, תאוק אותה אל הצ'יצ'ין נגר, הרב תשע ימות. אמא שלי לא מבינה מה זה. תגידו, בזינו מזפן, אין לי את לא בזין נגר. אבא שלי בכלל לא מבין שאח שלי יוצא למועדון. אני אומר לו מוזיקה מנהל, הביא תעלו. מה חסר לו? מה אני אגיד לכם חברים, גם אני התגייסתי לצבא. אינדי אונטו, תפק תפק סיירה גוויס, מה שהכיתה שמתבללש, מה שהכיתה שיש לי בעיה על קואט. מה הבעיה של קאלג'י? תקשיבי, אנחנו 10 נפשות על קואט. יש דברים שרק אתיופיה יכול לצחוק עליך. 10 נפשות, אנחנו 17. תקשיבי, אני גר בשלושה חדרים. אין אתיופי שלא ישן בסלון, נכון? האימהות משתלטות על זה, נכון? אוי, אני אשים קצת, אין דבר. בקיצור, היא פותה את מי הביאו צפון בונית מהעיר הגדולה, מהרצליה פיתוח. כל דבר שאתה אומר מצחיק אותה. אנחנו עשר נפ... דמו, אפרה מני נבר כוי דפר גינג'ה? כל האתיופים התחילו ככה, נכון? אפילו יש כאלה שהכניסו אותם למוסד, באמא שלי. כן, מוני נעצ'ו ולא קונו. אני בירו... אוי ואבוי אם אתה שואל אתיופי מה שעה. רגע, סליחה, מה שעה? מה מסתבר בסוף אין לו שעון? קצת מוזיקה, אוי הנה באמא שלי. איזה ערב! אוי הנה באמא שלי, איי! תאוי ואקה בת אימות. אהון הביאו צפון בונית מהעיר הגדולה. אני אומר לה, אנחנו 10 נפשות. די. באמת? אל תעשה לי את זה, לא יכול להיות. הזמינה את כל החיילים. בואו תקשיבו, כמה כלבים יש לכם? מה אני אגיד, 10 כלבים? איתיופי דמו, שאלוהים יסלח לנו שאנחנו מתעצבנים, עוד יאונו ממתאבנה. די, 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 אלכואט. בטח שימותו לא נורמלי בלה. תחכה לי בבית, שבוע הבא אתה מקבל חופש, תחכה לי בבית. ההורים שלי גרים בחדרה. שמתי את המחשב בחדר. מה אני אגיד לכם, את הטלפון בחדר, את המקרר בחדר, סגרתי אותו עם סבתא. למה?
አሳፍጥት ይችላል ልጅ ምን አንስወነ አበል ኢትዮጵያ በለሃል ያጠጣሃል እስርም ሸቀለ ያልከው እንደሆነ የለይ ታጊዱ ቢራ ዘሎ ከሰፍ እንጀራ ዘሎ ከሰፍ ለኾን እናቴን እንደው እስርም ሸቀል ምናምን አይጥገታል ገንዘብ ማይልን አስለማት ምደብረት ኮልካ ኸርብ ሳጋርት ኦቶ እምሳፍታዛ אני מקבל טלפונים נונדמאצ'ו למה אני כל כך ממהר חברים מי שרוצה יכול לבוא לראות אותי אגוין אינדפות שבתים תאוי תאוי אחי מצחיק שאומרים אומרים ככה נכון ביראלן היי קצת מוזיקה היי אוי יא רייט אין אינדפות שבאים מסלי כזם בוהלה אני מקבל טלפון בירו אני בתחנה מרכזית החדשה בתל אביב. ידעת כמה אתיופים יש? חברים, נולדנו שם. עוד פעם אני מקבל טלפון. בירו, אני בחדרה. אני אומר לה, את בגן יעלון? כן, תעלי. מעלית דמו. שאלוהים יסלח לי, מעלית. כולו נגרנו מנת אפאו. רוסו יש ננה, אבל חבל על הזמן. אני אומר לה, תעלי לקומה חמישית מנהמן על כואת. סוס מותון ג'רבי הרגו מנהבת הצ'ול יוהנו. אני פותח לה את הדלת, מה היא אומרת לי? תדליק לי את המזגן. עכשיו בינינו את האמת, אף אחד לא שומע אותנו. איזה אתיופי מדליק מזגן. העיקר להגיד, להשוויץ, נכון? אתה יודע כמה עלה לי המזגן הזה? 10,000 שקל, לא כל ילמם, חברים. אוי ראי, זה אמא שלי. איי. אהון, מה? היא יושבת בסלון, היא כותבת, מוי אלה לא עושה את זמלון המיטף. תתפלש, תתפלש, אבא שלי אומר לי, אז החוצ'ה הוא לא, תגעת עליהם ברייה, אבית אבא תעליהם, מנדינו מטפה. אני רדוי ביה, אנתן המוהל ביהצ'ו. אני נתאמו, אני נתאמו, גונדליו כברי. הרבה אמא שלי, תאו יבתי, מה שמצחיק בכל הסיפור הזה, אני והצפון בונית מרצליה הפיתוח, התחלנו לצאת. איזה גזענים אתם, למה? לא יכול להיות. למה לא? לא שווה? אתה רואה זוג אתיופי, כאילו אתיופי ועם ישראל, עם צברית, אנחנו גם ישראלים. זה עם צברית, כאילו, איך יכול להיות? אינדיאת לא תקבלת? מנו נועדות לו? אנחנו יודעים מה קורה שם? אה, חברים? אהון היא לקחה אותי למסעדה, אני נשבע לכם, לא ידעתי, שיש אוכל שעולה יותר מ-12 שקלים, יותר מפלאפל. לקחה אותי למסעדה, מי בא לשרת אותי? מישהו עם עניבה, דרק אני ארכו, דרק ארגע אינג'ה. אינג'ה הבתים אותי, אלו בטן מעלה הוקאו. אהון, ערב טוב עלינה. ערב טוב עלכות. מה תרצו להזמין עליה? מה יכול להיות? אני בדרך כלל שותה בירה מנאמן, רציתי להיות רומנטיקן, מנאמן מבעלה נגר, יין עלכות. שאל אותי שאלה לכל השנה. מאיזה בציר תרצה להזמין את היין? מה לא הבנת אתה מסלקת עלכות? זה אין, עלב. בלו! אוקיי, חברים, אומרים לי, רק אני אסיים את המשפט האחרון. עכשיו היא אומרת לי, עכשיו הגיע הזמן אוכל עלינה. טוב? תזמיני מנאמן, לידס פרסטים מנאמן מבעלי ונגר עלה, דלה? אני רוצה מוח. מי אוכל מוח? רציתי לצחוק איתה, אז אני אומר לה, כל אחד מזמין את מה שאין לו על כואת. תחשבו לזה, במקומך הייתי מזמין הביצים. אלי מי ביצים, אלי לי! תודה רבה לכם! תודה רבה, די-ג'יים. אוי, אתם לכם. תודה, אני אוהב אתכם. תודה רבה. תודה רבה לכם, בואו.